יס, 5-2. פוקסיונר. פאקס, שלא השנייה ריז'ו זיס. נספוס קייס אבניס, יעידו. מה, מה קרה? כלום. תשאר פה, אני כבר בא. מלן. לעזור לאמא שלי, מסע לתפוחי אדמה. אז סבבה, אני אבוא איתך. לא! זה מתכון סודי. אסור שמישהו שולם מהמשפחה יראה. לא פה. למה באת לפה? כי אני לא יכולה יותר, ואני רוצה שתמחק גם לי את הזיכרון. מה זאת אומרת למחוק כך את הזיכרון? זה מה שעשית לכולם לחשוב, לא? אז למה רק אותי לא מחקת? זה סיוט. אני לא רוצה לדעת ואני לא רוצה לזכור כלום. זה לא עובד ככה. אני חשבתי על זה כל הלילה. אם היית רוצה להרוג אותי, היית כבר עושה את זה, נכון? אז אתה לא רוצה להרוג אותי, אתה פשוט לא רוצה שידעו, נכון? אז אין בעיה, אני לא אברח יותר, אין לי שום בעיה עם זה, רק שתמחק אותי, בסדר? קדימה. תמחק אותי וזהו. רגע! זה לא כואב ממשהו, נכון? רק תגיד לי. לא, אוקיי. שלי. אני לא חייזר.